שלום לכם חברים יקרים, אני כאן חזרתי במשחק מאוד מאוד מגניב. אז אני כאן רוצה לשאול שאלה. אם אתם רוצים שאני אפתח ערוץ עם המשחק הזה שעכשיו אני אשחק, בלי להגיע, בלי תקיעות, אם אתם רואים, אני הולך לפתוח באמת ערוץ רשמי, רק אם תעשו סאבים. כאילו, אני לא מאמץ אתכם, אבל אני מעדיף שתעשו סאבים, כי זה הולך להיות ערוץ מאוד קטלני. אני אעשה סרטונים על מיינקראפט, עשיתי פירות למחשב, וגם יהיה אותו למיינקראפט וכזה. טוב, אז הנה אתם רואים, אפילו עובד לי חלק על המשחק הזה. אוקיי, אז מי שרוצה לשחק, שיתקשר אליי בסקייפ, או שמישהו רוצה שאני אעשה סרטון על מיינקראפט, שיתקשר אליי, אני כאילו מי שכתוב לי בתגובות, או יתקשר אליי ומי שלי אותי בסקייפ. אני אכתוב את הסקייפ שלי גם. קשה. אוקיי. למה אני לקח לי את הנשק? זה יש באג, אז לא לקח לי את הנשק. טוב, אז אני רוצה לשאול אתכם. יש לי ערוצים רבים מאוד. אין להם כל כך הרבה סאבים. כל אחד אולי איזה 6, 10. אז זהו, שאני רוצה להגיד לכם, אם אתם יכולים לעשות לי סאבים, מבקש לכם, לפחות 10 ביום. אם רק אפשר, אם אתם רוצים, אז לא משנה. טוב, זה משחק מאוד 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 שאין לי בו להגיד. ובואו אני אעשה עכשיו סרטונים במיינקראפט, אעשה סרווייבל, אבל אני בלי אינטרו, אני לא אוהב להיות עם אינטרו. כל אחד שחושב שאינטרו זה קטלני, זה לא קטלני, זה כולה רק לעשות פתיחה כזאת, זה מעצבן. אז בואו, אני אתן לכם משהו יותר קטלני, שאני בו. המשחק הזה גם לא צריך לעשות אינטרו. מה הדבר הזה אינטרו? הפתיחה. פתיחת זין זה פתיחה, תראו. לא צריך פתיחה בעולם שלך. פשוט יש לך ערוץ, לא צריך פתיחה. מה אתה צריך פתיחה? בשביל היי, זה אני, אילי, הגיימינג שלכם. אז זה סתם. פשוט לא צריך פתיחה. זה לא משנה. טוב, אז יאללה, בואו נתחיל לשחק. אני אתחיל לשחק, ואתם תתחילו לצפות בפרק אחד, שעכשיו זה הולך לפרק אחד. פרק אחד מאוד קטלני, מאוד מושקע. קטלני, נכון. היי, בן זונה. טוב, סליחה שאני מקלל, זה... אני לפעמים ככה, אבל סבבה, אם יש ילדים קטנים, שומעים? אני לא אוהב להגיד קטנים. אז סליחה. טוב, אז... יאללה. בינתיים זה יהיה פרק אחד קצר, פרק 2 ופרק 3 וכל זה נתחיל בפרק מאוד ארוך. אז יאללה, נתראה.